כן המלמד הזה, אפשר להשתגע. אומרים לבן אדם, גמרא, הוא לא מספיק את הדפים. הנחה, אני רואה את הדפי קשר, את ההספק שלכם. מקרא, כל היום בוכים עוד מבחן ועוד מבחן ועוד מבחן, כי לא מצליחים להדביק את החומר. מבזבזים שם, תמיד אמרתי שתלמוד תורה זה פשוט הבזבוז מר והזלזול של המלמדים בעבודה. אבל כשהבת שלו מקבלת עבודה מהמורה שלה, ישר מפיל את זה עליך, שתפיל את זה עליי, שנשב ביחד. באמת, המלמדים האלה, אפשר להשתגע. מה, אני לא אעשה את העבודה? האמת היא, בוודאי שתעשה את העבודה, מה זאת אומרת? כשהמלמד נותן, מלמד אף פעם לא מתבלבל, מלמד אף פעם לא טועה, מלמד מה שהוא אומר זה קודש קודשים. אם הוא נתן לך עבודה על שני מפרשי גניזת הארון, נעשה עבודה על שני מפרשי, תשב, אנחנו עכשיו נעשה עבודה על גניזת הארון.